יש עוד משהו שאפשר לעשות נגד וירוס הקורונה שלא כל כך מדברים עליו. שמי ציפי לבנה, אני אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ויוצרת שיטת היעד, שיטה לחיים במשקל בריא וראש חופשי. לא מזמן צפיתי ברעיון של אחד מהגיבורים שלי, דוקטור רוברט לסטיג. הוא דיבר על וירוס הקורונה ברעיון הזה. והמידע שהוא העביר שם, הרגשתי שזה כל כך חשוב שהחלטתי להסביר את זה לכם. ואם אתם רוצים לראות את החלק של הרעיון הזה המקורי, אז יש קישור בתיאור של הווידאו הזה, זה נמצא בערוץ היוטיוב שלי, שאני בכלל ממליצה לכם להירשם אליו, כדי שתוכלו לצפות בהרבה סרטונים מעניינים. אז מה דוקטור לסטיג אמר? הוא אמר שאנשים שלא עלינו מתים מווירוס הקורונה, הרבה מתים לא מהווירוס עצמו, אלא מתופעה שנקראת סערה ציטוקינית. סערה ציטוקינית זה בעצם מצב שמערכת החיסון של הבן אדם נכנסת לאמוק. היא משתוללת, וההשתוללות הזאת גורמת למוות של הרבה תאים בבת אחת, ולשחרור של כל מיני חומרים רעילים בגוף שבסופו של דבר יכול לגרום לקריסת מערכות ולמוות לא עלינו. מסתבר שאנשים שסובלים ממצבים דלקתיים בגוף, לא זיהום, אינפקציה, אלא דלקתי, אינפלמציה, אנשים שסובלים ממצבים דלקתיים בגוף, יש להם עומס ציטוקיני יותר גבוה מאנשים מן המניין. וצריכת יתר של סוכר גורמת, מקדמת מצבים דלקתיים בגוף. ומה שהוא אומר באמת זה שאם רוצים להגן על עצמכם את וירוס הקורונה, ראו שאנשים שמורידים את צריכת הסוכר שלהם, כבר אחרי 10 ימים אפשר לצפות בהטבה של מצבים דלקתיים. וזה במיוחד אנשים שסובלים ממחלות כרוניות דלקתיות, כמו סוכרת, יתר לחץ דם, מחלות לב, צבים דלקתיים אחרים. אז אם לא היו לכם מספיק סיבות עד עכשיו למה להוריד צריכת סוכר, ובכלל להוריד צריכה של מאכלים שאני קוראת להם מבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים, ולאכול כמה שיותר אוכל אמיתי, אז הנה יש לכם עוד סיבה. כן, חשוב מאוד לשים מסכה. חשוב ביותר לשמור מרחק של 2 מטר מאנשים. מאוד מאוד חשוב לשמור על היגיינת הידיים. ואם אתם רוצים עוד מגן, תאכלו כמה שפחות מבאמים וכמה שיותר אוכל אמיתי. אוכל אמיתי זה אוכל שאלוהים ואמא האדמה התכוונו שאנחנו נאכל אותו. אוכל אמיתי זה האוכל שנמצא בפריפריה של הסופר. אוכל אמיתי זה אוכל שהכנתם בבית ולא הומצא במעבדה של מפעל מזון. אז אני רוצה לאחל לכם בריאות ואושר, ותשמרו על עצמכם. להתראות.